טוב, הרבה ירוחם יש לכם היום, זה לא סתם, כי באמת ירוחם, אני חושב, היא סוג של מגדלור להמון המון דברים מעניינים שקורים. רגע, יואב מבאר שבע, חבר בקהילת קמה, עובד בעמותה שנקראת עתיד במדבר, מיכאל דיבר עליה קצת מקודם, עמותה שממש ממש בקצרה, המטרה שלה זה לגרום לחברה הישראלית לחגוג את המגוון התרבותי, החברתי, הדתי, ולא לראות בו איום, כמו שלפעמים קצת קורה לנו לצערי. 10 דקות נתנו לי, הסתכלתי, אמרתי, אני צריך לדבר על תיירות קהילתית, יש המון המון דברים להגיד, אז אמרתי, טוב, הטקטיקה תהיה לדבר מהר, אז אני מתנצל. נתחיל בסיפור. בחורה בשם סלימה, מהכפר הבדואי הלא מוכר, רחמה. יום אחד, באמת, זה ההסבר הכי טוב שאני יכול לתת, אלוהים נוגע בה, או אלוהים נוגעת בה, תכף תבינו למה אני אומר נוגעת בה, והיא הופכת להיות פמיניסטית. לדבר יותר חלש, לא רק מהר, יותר חלש. ככה מסמנים לי. היא הופכת להיות פמיניסטית, היא מדברת עם חברות יהודיות, היא מתחילה לקרוא, ואז היא מחליטה שהייעוד שלה בחיים זה לספר לחברה הישראלית, ולא רק מה זה אומר להיות אישה בדואית. חוויה מורכבת. יפה, החליטה. עכשיו מה? היא תכתוב ספר, שמעתם, היה צריך 80,000 שקל מחולדאי כדי להוציא ספר, אין לה את הסכומים האלה. היא תנצל את הקשרים שאין לה באיזשהו עיתון כדי שיבואו ויראיין אותה, אין את הדברים האלה. כאן בדיוק נכנסת העניין, הבמה הזאת, הכלי החברתי הזה, שנקרא תיירות קהילתית. תיירות קהילתית, אולי אני אגיד במילה אחת, למרות שנגעו בזה, מיכאל נגע בזה, זה בהרצאות הקצרות שהיו לפניי, זה נמצא פה כל הזמן, אני חושב. תיירות קהילתית זה תיירות שלא מבוססת על משאבי טבע, לא מגיעים 16,000 איש אלינו לירוחם בשנה רק בגלל האגם, אולי לא בגלל האגם, וגם לא על משאבי אדריכלות מדהימים שירוחם לא הכי הכי חזקה בהם, בסדר? באדריכלות, מגיעים בגלל סיפור של קהילה, בגלל איכויות שיש בתוך קהילה, ועל זה אנשים מגיעים, ועל זה אנשים גם מוכנים לשים את הכסף שלהם. תיירות קהילתית היא תיירות של גם וגם. רציתי להביא פה את המשחת שיניים, שכנראה אני היחידי שמשתמש בה גם וגם, אבל אמרתי, טוב, אף אחד לא יבין, אבל היא מיוצרת בירוחם, אז אולי ירוחם אם הם מכירים אותה. היא תיירות של גם וגם. מה זאת אומרת תיירות של גם וגם? יש לי מחשב? נפל המחשב. בסדר, מה זה משנה? עכשיו הוא בוחר לעשות עדכונים. תיירות של גם וגם. גם וגם אחד זה העסקי והחברתי. כשאני הייתי ילד, היה מה שנקרא אירופה הקלאסית, טיול בר מצווה, אירופה הקלאסית בחמישה ימים. זוכרים את הדבר הזה? פריז, לונדון, טק, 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 זה, לא יודע מה, קולטים מזה. היום יש טרנד, טרנד תיירותי, טרנד עסקי שנקרא סלואו טוריזם, בסדר? לשהות במקום מסוים, להכיר את האנשים, לאכול, להכיר את הסיפור של המארחים שלך, בסדר? Eat with, מי שמכיר את כל הדברים האלה. טרנד תיירותי. על הטרנד הזה, הפוטנציאל העסקי של התיירות הקהילתית יושב. אנשים רוצים לדעת מי המארחים שלהם. אמרנו את המילה סיפור 200 פעם, רוצים להכיר את הסיפור וכל מה שנגזר בסיפור. אוכל, מוזיקה וכו' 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 וכו'. ואמרתי, תיירות של גם וגם, גם פוטנציאל חברתי. ופה יש כמה וכמה וכמה רבדים. אני, בסדר? אני מרגיש שווה. אנשים באים אליי לשמוע את המוזיקה שלי, אנשים באים אליי לאכול את האוכל שלי, אנשים באים אליי לשמוע את הסיפור שלי, אנשים מוכנים לשים על הדבר הזה כסף, אני מרגיש שווה, יש בזה העצמה מאוד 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 חזקה של הדימוי העצמי של פרטים ושל קהילה. התיירות הקהילתית, אמרתי, פוטנציאל חברתי, נותנת במה לסלימה שעוד מעט תכירו אותה בסוף, וכמו שדיבר מיכאל, לספר את הסיפור של קהילות שלפעמים החברה הישראלית לא מכירה אותם, הסיפור של החלוציות של ירוחם, שרק בשנים האחרונות עולה, התיירות הקהילתית היא במה לקבוצות שמרגישות שהסיפור שלהם אולי לא מספיק מוכר, לספר את הסיפור שלהם. תיירות קהילתית היא תיירות שמשנה דימוי, אני כבר לא תלוי בתקשורת, או בסרטים, או כל מיני דברים כאלה, אני מביא את החברה הישראלית אליי, או דרך אגב החברה העולמית, בסוף אני אדבר על זה, ואני מראה להם את היישוב שלי, את השכונה שלי, את הקהילה שלי, אני לא תלוי, לא תלוי באחרים, ויש גם עוד כמה דברים, יש לנו כבר זה? אין לנו, מצטער. יש פה גם פוטנציאל תעסוקתי מאוד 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 משמעותי. תיירות קהילתית משאירה את הכסף בפנים,
היא לא תלויה בתאגידים, אף אחד לא מעניין אותו מקדונלדס, עושים את המבשלת של שולה, כמו שדיבר על זה, מדבר על זה מיכאל. הכסף לא בורח החוצה דרך קבלנים, עורכי דין, תאגידים וכאלה. הכל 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 נשאר בתוך הקהילה. הדבר הזה יש קידום של עסקים קטנים, כלכלה מקומית מקיימת, תעסוקה, וכל הנגזרת, כל הנגזרות השונות. גם וגם שני. אורי אמר מקודם, אורי כרמל אמר מקודם, 5 דקות כבר, אמר מקודם, אומרים שהצרכים החומריים הם מה שחשוב לבן אדם, ולא היא גם הזהות. תיירות קהילתית היא תיירות של גם וגם, בבחינה הזאת שהיא גם עונה על הצרכים החומריים של בן אדם, בסדר? אני התייר מגיע ומשלם כסף בעבור איזשהו שירות, ואני משלם לא מעט כסף, תיירות זה עסק, תאמינו לי, די מכניס, בשביל איזשהו שירות אני נותן למישהו פרנסה, אני מקדם עסק קטן, האיש עצמו, המארח עצמו הוא, מה? מספר את הסיפור שלו, מציג את התרבות שלו, יש פה מענה שזה גם מענה זהותי, בסדר? גם מענה זהותי וגם מענה, אני עושה ככה, יותר נכון לפי מסלו, גם מענה זהותי ברמות הגבוהות של מסלו וגם בצרכים היותר בסיסיים מענה תעסוקתי וגם אחרון, אולי הכי פשוט, וזה מה שמבדיל את הסיגמנט הזה של תיירות קהילתית משאר תיירויות התוכן או התיירויות החינוכיות. מי שנהנה מהתיירות זה לא רק התייר שמקבל חוויה מעוררת השראה, שמקבל אוכל טעים, שמקבל סיפור ערכי, סיפור רגשי, אלא גם, אני לא יודע מי יותר, אלא גם הקהילה המארחת. יש לנו כבר? אוקיי. רק שנייה. מה יש לנו בירוחם? אנחנו כבר ממש עוד שנייה נהיה בסוף המצגת. מה יש לנו בירוחם? מיכאל נגע בזה, אני עכשיו אתן איזשהו בריף מהיר. פיתחנו מודל מאוד מאוד מעניין של תיירות קהילתית. 16,000 איש בשנה מגיעים אלינו לירוחם, בסדר? יישוב שהוא, אפשר להגיד, לא בדרך לשום מקום. הכביש לאילת עובר צד אחד פעם אחת לדימונה ופעם אחת דרך מצבה. אוקיי? מגיעים אלינו לירוחם, בסדר? לעתיד במדבר, חוץ מזה מגיעים עוד 10,000 אנשים למיזמי תיירות אחרים, שקיימים בירוחם, בשביל לשמוע את הסיפור של הירוחמי, בשביל ליהנות מהתרבות הירוחמית והכפר שלידינו רחמה. ה-16,000 איש האלה בשנת 2016 השאירו מעל מיליון שקל הכנסות, מטבע חוץ שרץ בירוחם, עובר בין עסקים קטנים, עובר בין אנשים, אני המבשלת, אני אחרי זה הולכת עם זה לשוק, משלמת, יש פה משהו תעסוקתי וכלכלי מאוד מאוד משמעותי. מיכאל אומר, פעם כמה שמעתי אותו כמה פעמים, אומר שהמנוף הדימוי היום המשמעותי ביותר של ירוחם הוא התיירות שלנו. מנוף היא? מנוף הוא. התיירות שלנו. לשינוי הדימוי הזה יש פוטנציאל של צמיחה דמוגרפית. כי מישהו חוזר אחרי זה ואומר, רגע, אולי אני אגור בירוחם. אוקיי? אז יש גם את העניין של שינוי דימוי. והכי הכי הכי חשוב, החוויה שזה עושה לאנשים. אנשים שחלקם בעבר היו נתמכי רווחה שלנו, היום 19 אנשים שמועסקים תחת תחום התיירות, שכולם בסופו של דבר, מה שהם עושים זה לספר את הסיפור שלהם, להכין אוכל ולארח אנשים בבית שלהם, להציג את האומנות, להציג את המיזם החברתי שלהם, כל מיני איכויות שונות שיש להם כקהילה. 19 אנשים כאלה, לא רק שהם מקבלים מהדבר הזה תעסוקה, אלא גם הם מעידים, זה רץ? עכשיו אתם יכולים לראות כל מה שדיברנו מקודם. אלא מעידים שהדבר הזה הוא חוויה מאוד מאוד מעצימה. אתה זוכה לספר את הסיפור שלך מול קבוצה, אתה מספר את הסיפור של ירוחם מול קבוצה. בזמן שאתה מספר את הסיפור שלך, הקשר שלך לירוחם מתחזק. בסדר? אתה מציג את ירוחם בצורה מסוימת והגאווה המקומית והזהות המקומית שלך הולכת ומתחזקת, ואמרתי לכם גם מקודם, ההרגשה הזאת שאני שווה. אני שווה מכל הארץ ומכל העולם, חלק מה-16,000 האנשים שתיארתי לכם מקודם הם גם מחול, תגלית וכו, אנשים מכל העולם באים אליי, רוצים אותי. יש בזה משהו שמאוד מאוד מעצים גם ברמה הפרטית וגם ברמה הקהילתית. דרך אגב, סלימה, הבחורה שסיפרתי לכם מקודם, מארחת בעול הבדואי, מזהים אותה, בחורה מצד ימין, מספרת לקבוצות מכל העולם מה זה אומר להיות אישה בדואית, המורכבות. כמו שנאמר כבר כמה פעמים, סיפור מעניין קיים בכל מקום.
אנשים עם סיפורים מעוררי השראה ומרגשים, נמצא בכל מקום, זה לא במוזיאון בירושלים וזה לא בהכרח בתל אביב, זה נמצא בכל מקום. אנחנו מזמינים אתכם למנף את הדבר הזה, את האיכויות, את הסיפורים, את התרבות, למשהו שכמו שראיתם יש לו גם פוטנציאל תיירותי עסקי, כל העצמה הכלכלית שהדבר הזה גוזר, וגם משהו שהוא באמת מוביל שינוי זהותי וחברתי בקהילה. תודה רבה. כבר חשפו את הבדיחה הזאת מקודם, אז מה אני אעשה?